מה אם הייתי אומר לך שהעסק שלך תלוי לא רק במה שאתה עושה, אלא במי שאתה? כל אדם רוצה שינוי בחייו. אך עליו להבין שהשינוי לא מתחיל במציאות החיצונית, אלא בתודעה הפנימית. כל שינוי אמיתי מתחיל מהדרך שבה אנחנו רואים את עצמנו, את העולם שסביבנו, ואת הדרך שבה אנחנו תופסים את המציאות. המחשבות יוצרות את המציאות שלנו. לפי מחקרים בתחום הנוירופסיכולוגיה, המוח שלנו גמיש ויכול לשנות במידה מסוימת את המבנה שלו, על פי המידע שהוא מקבל. כל מחשבה משנה את המבנה של המוח. ולכן, שינוי במחשבה יכול להביא לשינוי במציאות, איך שאנחנו רואים אותה. השיטה שלי מלמדת אותך כיצד אתה יכול לשנות את המחשבות שלך, או יותר נכון, איך אתה יכול לנהל את המחשבות שלך, לאור העקרונות של שילוב תודעה בכל תחום בחיינו, ובפרט בתחום העסקי, כך שתוכל להפעיל את המוח שלך ליצור מציאות חדשה לגמרי. תתחיל לשנות את המציאות שלך על ידי שינוי בתודעה. זו לא סיסמה, זה מדע.